טוב, אז הרבה מאוד דיברנו בערוץ הזה על איך מנגנים בפסנתר וכל מיני טיפים. אבל עוד לא דיברנו בעצם על למה מנגנים בפסנתר. הרי לפסנתר יש המון חסרונות, הוא כלי גדול, אי אפשר להעביר אותו ממקום למקום. הוא קצת כאילו לוקח הרבה זמן ללמוד אותו והרבה אנשים מנגנים בו. אז בעצם למה ללמוד את הכלי הזה? אוקיי, אז בעצם מה שכיף בכלי הזה, דבר ראשון, הכל נורא מסודר. כאילו המקלדת, נגיד בואו ניקח גיטרה אין סימונים, אתה לא יודע איפה זה, כל מיתר הוא תו אחר והכל פה נורא מבלבל וקשה מאוד לזהות איפה כל תו. לא, אני מצטער, אין שום דבר נגד גיטרות, זה לא היה במטרה לפגוע. אני יכול להמשיך בסרטון. גם בסדר, תמשיך, מה אני אגיד לך? נפתור את זה אחרי זה. פה אני יודע, זה C, אז מאוד קל לחשב מה זה, שזה A flat, אבל בגיטרה זה לא עובד ככה, בגיטרה אתה צריך, אוקיי, נגיד זה E, אז לעלות ככה לספור. ועוד משהו שיתרון זה שאפשר לחכות הרבה מאוד סגנונות בפסנתר, אז בעצם אני יכול לעשות כל מיני מקצבים, אני יכול לעשות פעם, שזה מקצב פשוט. ואני יכול לעשות פעם, פעם, לעשות פום, פעם, פום. אני יכול לעשות כל מיני דברים שנותנים לי כל מיני סגנונות ומאוד לשחק עם זה. ודבר שני, יש לי פה הרבה מאוד גיוון באוטונים. מצד אחד יש לי פה צלילים מאוד גבוהים כמו זה. יש לי צלילים מאוד נמוכים כמו זה. כי יש לי פה הרבה מאוד מנעד של צלילים. וזה שזה גדול, היתרון הוא שהצליל יותר חזק, האקוסטיקה יותר טובה. וכמובן, זה שזה יותר גדול, יותר קל כאילו לראות את זה, זה יותר בולט, זה גם יכול להיות סוג של קישוט, סוג של בחדר, אבל זה פחות רלוונטי למי שבערוץ הזה, כי מי שבערוץ הזה אני מניח שרוצה לנגן. אבל מה שדיברנו עליו, סגנונות שונים שאפשר לעשות, אקורדים וכל מיני צורות אפשר לעשות. אפשר לעשות כל מיני סגנונות, וכל סגנון נשמע שונה. אפשר לפרק אקורדים, אפשר לעשות שזה אותו אקורד, פשוט עשיתי אותו לפרק ככה, הרדתי. ואפשר לעשות פה הרבה מאוד דברים, הרבה מאוד משחקים, אז אני מקווה שזה נתן לכם איזשהו כיוון.